איזה השם יסבורם זה לממשיך סימן למדגים מראותן סעיף ה. הינדם סעיף למרלרנן, בו סידה הלוכה, הסחצוריסן דירצו איפון דתפילן, תשאליס ומכנוס צוניין. הם עדן לו צווי דייס, ומה יישא? אז אם את גאה את גלן תסים מחוב זיין, ידעו דרשיר פון דירצוי. ידרשיר פון דירצוי של יעד איז, דה מינימום, המזוקן המקיב זיין דזרויה, צור סובין דתפילן צו דזרויה, שפטר כן המויטח זיין דירצו, זה לא מקום הביז די פינגר, ולאו די פינגר מאחן גימל קריחס. למה יסוד המינג איזה יחץ המאחן קריחס, אוף די אנטלין, עבודו סינור המינג זה שניש לעיכובי. מרן של ראש, ידרשי ריז ביזן קשר לסדגן צרי כפון קופ, ושפטר זה לא מקום מנהיחת ביזן טאבו. אלא מה יסוד המזן בצווי שיטס, ווסידר דין מסחצוריס נצמקן הסוניין. ידרשי שיטה איז, זוג דם החבר, אם נפסקו הרצוע, יש מתירים לטפור מצד פנים. תוסיס אפלי סחצוריס נברן פלטס איז לעיכובי, ארן פלאזס איז מי קיבדם קור ברן של ראש, ברן חלק וסיז מי קיבדם קיבוירס, פונדס וגן קמן צוניין, או בדווקא מצד פנים, כדי פון אינדרויסן בניש דקנן. כל שכון תומד ארן פלאזס מיני צוג איתרן אינדי מעברטס ועוד פדקט מידי מעברטס פון דתפיל, זה ועדם אותו, לא ידי שיטי. ומותה כדווקא צוניין, או בצוב מינדן איז לכול עלמה קמן נשמח הקשר סיפוס למנתירה, פבוס, שתי תוקשר תום. דבר שנחזל, קשר טעם, כאילו זה צווי ורטו. דהיינו, דירצוס מידם בין תרצו לתפילן, וזיין טעמו ושלימו ונישקין צוגי בונדיני. למה יסבור דגברית ניזית, אז ראה שזוק צווי פשוטים ועושה לפשעתין הם לימוד. דראו שאתה פשעתי איז, אז דקשירה וסמיבין צו לתפילן, צומען מתנקוב, זה זיין שין, וידוס שין, אז נשתון נוח הפסק קשר דירצוי חוץ פונדם קשר. וברגע זה נוח הקשר, אז אינו קשירה יופי. נוח הפשעת, אני רצוי זו זיין הגנצה, אמת השני, ניש די קשירה זיין נוען, או די רצוי זיין טעם ושלימו, ניש כנצוגי בונדיני. זו די פרימי גודים. אז לא יתנוסטון פשעת, איסדר איסר איסדווקי בתויך שיעודם עקף הרויש והקיבוירס. ודורטן, טורני ז'יין, נור אין קשר. מה שאין כחוץ לקשר ריבוטו. אבל לא יתנצוויתן פשעת, אידר איסר נו יגח נדרוי סנפון המשיר, אז אם את זה שפטר זן. ועל זו זיין, אני רצוי זיין השינו נגנצה, איסדר גנצה שיר פון די רצוי, דס לעיכוב ונג'יין כן קשר. נוח הזך לקצות למשתברורו, הזכת במיני צוב וסיסקו של הדרש השיטה, היא דווקא צוני מתגידים, או בניש טעם מתפל עמו. זוג דבר שמואל, התומד עם האברטה נפסה גיבור, וחלק פני מהאברטה, היא דורותן כמן זיכר צוני עם האברטה, ועל דווקא אם דירצו, אז מדם בין מסוד לתפיל פסון קשיר או טעמו, לא יתנאו שם שעת פורה שדקשור זה אין הנועה, לא יתנצוויית עם שעת, אז מבוסר בין צו דירצו זה אין נועה, מה שאין כדי מהאברטה, ועושים שמידם בין תמנצו, זה ועד כמן דורות נכת, טויפה זין. דו סידר שתי שיטי. ויש אומרים, מה שמקיף ממנו הראש, ברן של ראש, דוסי זגן צרעי כפון קופ, פונדם קציצה, ביזן קשר. ובשל יד, כדי שתקיף הזרויה לקשור התפילה עם הזרויה, וכדי שתימותח עד אצבע אמצויז, ואיקוח ממנו הלויס אצבע גימל קריחויז ואיקשור, ודו סידר מינימום דושי ופונורך הרצוי שיהיה עם השינה מען, תפוסים יחוב זיין, איז אינדיה לפלצר אין לו אמתקון אלוי בקשירה, ואלוי בתפירה אכנישת. נו, וכל איסרוי נו אירך, דגן צעיבריקה, שהוא בשביל שקורך הרצוע כמה פעמים ברן של יד סביב הזרויה, ובשל ראש מה שתולוי ממנו וסיין כתרופ, אין התפירה והקשירה פה יסלים בו. נושא סיבל דקריחס אף מזרויה נור המינג, אז אם אתגרת לנת סמיר חוב זיין, מה שאין כאן דקריחס אף אצבע וסע שיר מדין דגמורה, דורת נדב זיין אונקין תפירה. פבוס ברן של ראש, איז נור ברן עקף, דרשירי דוחכת ולרוב גמביזן טאבו, זו למשתברו עין בדרכי מוישה. דורותן דרכי מוישה שרייפטר ולספר דרכי בית נזית, ברצוע של ראש, דוס גיט הרויס פונם שיעור העקב, דף נשתום צום חיזוק התפילן של ראש. סימו דה קונדם. ממילא, ממייק לגמן דורותן, השם כאלה ברצוע של יד, איז דיגנצה זאס מבין צו איך תופע אנט, כדי איזה חלטן דה קשר, ממילא דה דיגנצה רורך הרצוע זיין אונקינג שיר עוד הרתפירה. איז למייסר בן דמחר בצווי שיטס, זוג דמחבר בשעס הדחק, יש ליס מוכל המתירים, כדי שלא יסבטל ממצווה ספילן, ממילא כמל טויפה זיין מתגידים אינדם שיר וסימקי פרוש מתניקי בוירס, וחוץ לשיר הזה כמל אפילו קוישה זיין או קולשקיין, המכן טויפה זיין נשנו מתגידים נורכת מתחותים. עובר, מבעל, מפעלו סכנו עובדים עתירים, יסכמי ישמחם כמברוכה, אבל מעיקר הדין, נף ממחמא זיין בידי מחמירים, סופג מלוי רייסה לחומרי. נו, כדי שלא יסבט למצווה סטווילן, זוג דר מחר בצומי איקל זיין. עבר הברוכה נשת. זוג דר תז, עזרת ברצוע של ראש, כמל ישמחם כמברוכה, ביז דה רצוי של ימין זין ביזן טאבו, ושל שמאל ביזן חוזה, אונקי קשרים לתפירה, ודוס דו שיר. עובדלי רבי זמחיר על הלוכה, אז בין בשל ראש, בין בשל יד,
חוץ פון דם שיר וסיזמאקי בדם של ראש, מידי כי בוירס, סיסטאפל דרכי ליג בסמידף, קוירס על אופמאן, צרון קומן ביזן אצבע, כמן טויפה זין, אף שלא בישה סדחק ומחה הברוכה, או בתקה אחתן גם בתפירת גירת, הוא טויפה זין מצד פנים, וזין ז'יין ניקר די תפירס פון אינדרויסן, אבל תומאס היא ניקר לסשתו נשבסה והקשר, הוא נכד דווקא מתגידים או בניש מתחותים. עוד רק שירה, הוא דוסס אוסר אפילה אין אנדרה, אפילה בשל ראש. זה סיסנם חיליק וסשתק את הרויס, נעזי פסקני שהוא יסיין כם דרך החיים. אבל מכל מוקוין, זו כדי משתברו. אי בכן, שפה, צווי תרצו, הגנצה, הוודי, נוכן לאחמן, חתחיל לקעתז, על כמו האחרוינים ותיקו דבורב ללוחם. אבל מוקם התחה כמה פעלות ודיגאוינים, ונפיל למחה הברוכה. בפרט, תורמן של ראש ידו נוח צווי תפוחים, חוץ ונמקף הראש, גנצה, איזה הוודי, אידי בריקה, אפיל לביזר חוזם, מתנתר בו כממי כזיין, צורס צונאים מתתפירה. וידר דין, הסחצוריס נרצו אין דיברית קייט, עושים שגילים כשיעור סוירו, ודוס דר שיר מתגעת גלנות יסים מחוב זיין, אידה פרמגודים בלי בצורי חיון, צו מיקנוס צונאים. בזדו, איזדריים תיקר שיום.